בכל אופן, החיילים חשבו שהשיר הזה נכתב בשבילם, אבל כמו שאתם יודעים עכשיו, השיר הזה נכתב עבורי. אני חוזר הביתה. אני חוזר הביתה. אני והגיטרה. אני חוזר הביתה. ולשמש בעיניי. אני רוצה לשיר את השיר הזה בהתכוונות שלכם גם כן, שכל החטופים יחזרו היום. אוקיי? עוד פעם. אני חוזר הביתה, אני והגיטרה. אני חוזר הביתה, ולשמש אני חוזר הביתה.